הרבנים והמורים, התכנסנו כאן כדי לדפוק את התלמידים, אבל קודם כל, לדפוק את הראש. הרב שמחה, הרב קופל, הרב גבאי, תודה רבה! לא, אתה לא הרב שי, אתה קטן. קדימה. אז אם כן, התכנסנו כאן כדי לדפוק את התלמידים ולהחליט החלטות קשות עם פתיחת השנה, כדי שהשנה הזאת תהיה יותר קשה ויותר כואבת. אחרי שלפני שנתיים החלטנו לעבור לשיכונים, ואחרי ששנה שעברה הבאנו להם את רם בבאי והחייבנו אותם בחולצות המטופשות האלה של התלבושת, השנה אנחנו מחליטים החלטות יותר קשות. דבר ראשון, צדוק ניסים, המורה סלש משגיח, יהיה אחראי מערכת. אז אל תתפלאו אם תראו הרבה תלמידים ככה חופשי משחקים להם בטניס או באיזה כדורגל. מקובל עליכם? מקובל! דבר שני, הצלצול הנפלא שלנו מחליפים אותו. לא ייתכן שלא יקטות כאן תרבות בבית ספר הזה! גלין גלין! ברשותך רמיזים, אולי תמדם לי קצת וודקה? אני לא מספיק לדבר! כל הזמן וודקה וודקה! כמה שהוא נכנס לוודקה! נראה לי אותך צחק לידה! דבר שלישי, לא נותנים להם להיכנס לבית ספר עד שהתפילה נגמרת. איך הם ימותו מקור בחורף? זהו רבותיי, שנה הבאה נכנסים עוד כללים חדשים ומשונים קצת, מקווה שזה מוסכם עליכם, ומי שלא יכול